אהלן חברים יקרים, היום הוא 9 באב, התשיעי לחודש אב, שהוא חודש עצוב בלוח השנה היהודי, כי בתשעה באב חרב בית המקדש. וזה אחד בין כמה טרגדיות אחרות שקרו לעם היהודי בתשעה באב. ולכן תשעה באב בפרט, ולחודש אב בכלל, או לפחות לימים שקדמו לתשעה באב, נחשבים ימים של חוסר מזל, או אפשר להגיד ביש מזל ליהודים, לפחות לפי המסורת. לכן יש הרבה יהודים שנמנעים מלטוס בימים האלה ולקנות דירה, כי אולי העסקה תיפול. שכן, חודש אב הופך להיות קצת יותר שמח עם ט"ו באב, ט"ו או 15 באב, שזה יום האהבה היהודי. זהו חברים, להתראות.